40 שניות אחרונות. שעון, 7 שניות להתקפה, 6, פלדי, איזה סל ענק של ג'ק פלדי. 96-92, טווח שני כדורים. להפועל ירושלים. איך מתל אביב עם ההתקפה, האם היא הולכת לשוויון, האם הולכת ליתרון נקודה. וויבינגין לוקח את הכדור הזה, מתרומם ושם את השתיים. שוויון מוחק את 5 נקודות ב-20 שניות. 98-54. אייסי מקבל את הכדור, מול וויטי, מגיע אבקיה וגומר את זה, ואת זה ירשמו הסקאוטרים, פעם אחר. קטה שומר לבלעת, רוץ קדימה. לוי, פנוי לשלוש, לוי מדייק, פסק זמן בית הלחמי.